שהפתיע לאחרונה כמה שלשות כמו מטורף בברצלונה, ופזרו למעשה מתחילה בהרכב הרבה יותר אתלטי, כי היא פוחדת מהריצה של מכבי. קביולה כאמור, בסטון, וויצ'יץ', בורשטיין, שרס, פארקר, חמישייה הפותחת הרגילה שלה, והנה הטיפוף הראשון, הדרך למוסקבה, לפיינל פור. בורשטיין לבאסטון, פארקר לבורשטיין. בורשטיין עם ניסיון ראשון לסל, וזה טוב. בעצם, הקהל של מכבי לא היה כל כך צריך את הפניות של פיני, הוא רואה מולו קבוצה באדום, וזה מספיק לו. גם רואה את מוטולה, אז הוא מתחיל לשיר את התקווה לפני המשחק באדום, והקהל של מכבי תל אביב, לא סתם מכבי תל אביב התאמצה בשביל יתרון הביתיות, הקהל צריך לתת לה את הנקודות שכל כך היו חסרות לה במשחק בפזרו. אסטרון עם עוד שתי נקודות למכבי. קוני פן, האיש שלא היה כאן במשחק הראשון, הוא הגיע לפזרו אחרי הביקור הנוראי שלה ביד אליהו. בינתיים יש כאן סימון לעבירת תוקף של מיליץ'. הכדור יעבור למכבי. פזרו בפאניקה, המאמן שלה מסמן את התרגילים נגד המצ'אפ של מכבי. מיליץ' נכנס ראש בקיר כי מכבי מונעת את הכדור מצ'ארל סמית. יש לפזרו תרגיל שאנחנו נראה אותו יותר מאוחר, שוטרס פליי, שחקלאי שיוצא, בוחר לעצמו לאיפה לצאת, ומכבי תל אביב תמנע את הכדור בכל מחיר ממנו. שרס עם החדירה, מחטיא. שרס בחמשת המשחקים האחרונים, 28% מתחום שתי הנקודות. ירידה גדולה מאוד של שרס, כאשר הוא חודר פנימה. ועכשיו, גם העבירה הראשונה שלו. להזכיר לכם, שרס במשחק הראשון נגד סקבוליני פזרו ירד לספסל בדקה השישית ולא חזר. יש לו איזה משחק, כל שנה איזה משחק אחד כזה שהוא יושב שם על הספסל ורואה את רוב המשחק. מספר 7 הוא צ'רלי סמית, הוא לא מצליח לעשות את הנקודות הראשונות, אבל ארצ'יבולד כן. אחד הנתונים שניצח לפזרו את המשחק הקודם זה ריבאונד ההתקפה, ויש בעיה למכבי תל אביב בחדירה. שחקן חודר, בסטון קופץ, שחקן אחר קופץ, ואז בא מישהו מאחורה. אין מספיק סגירה של השחקנים הנמוכים, את השחקנים הגבוהים של פזרו שנכנסים להרחבה מבחוץ ועושים סלים קלים. סמית, מקפיץ את פארקר, רואה את הכדור למיליץ', מיליץ', קובע שוויון. רק אחת משש מהשדה למיליץ' בביקור הקודם של פזרו כאן. שרס למכבי. מוציא החוצה את וויצ'יץ'. ומכניס לו את הכדור מצוין. וויצ'יץ' נתקע שם בקטעים, אבל באסטון לא. פיני גרשון ירצה בוודאי שבאסטון ישחזר את היכולת המצוינת שלו מהמפגש הקודם עם פזרו כאן בהיכל הזה. המשחק הכי טוב של בסטון היה פה נגד היריבה הזו. פארקר לוקח את הריבה, אנחנו ב-6-4 מכבי. שרס מתייצב מחוץ הקשת. אם דיברנו על אחוזים נמוכים שלו מתחום שתי הנקודות במשחקים האחרונים, מתחום השלוש זה בסדר. הפינה הימנית הקטלנית של שרס, וזה הבעיה של פזרו, אם היא תפציץ משלוש ולא תיקח ריבאונד התקפה ולא תעלה על ההסעה המתאימה להגנה, היא תחטוף פה על הראש במתפרצות, וזה המפתח שלה, ירידה מהירה להגנה ברגע שאין לה ריבאונד. יש עוד 5 שניות להתקפה הזאת של האיטלקים. עכשיו יש עוד שנייה אחת, ארצ'יבולד לוקח זריקה משוגעת. זה הכדור שהוא של מכבי. שרס, עבירה של ארצ'יבולד הסקוטי. מחוללות כאן על הפרקט כרגע, אלא גם במכבי שרוקדת יפה מאוד מול היריבה שלה. כן, שרס שולט פחות או יותר במשחק, חוץ מזה לפעמים שהוא מנסה להיכנס קצת בכוח,
ומכבי מנתבת פנימה, מכבי תנסה להוציא את ארצ'יבולד החוצה כי בפנים הוא שומר טוב ולא יהיה לפזרו מספיק כוחות בפנים לעצור את בסטון עם ארצ'יבולד בחוץ. זה הזמן להזכיר לכם, שחקן המצטיין, הבחירה בידכם כרגיל ואתם יודעים לאן להתקשר. אנחנו עם 9-4 מכבי ועם וויצ'יץ' שמוציא החוצה לשרס. שרס שוב ילך לשלוש! מאז האחת מתשע המטורף כאן נגד סיינה, שרס קולע ב-60% מחוץ לקשת. הוא מתחיל מצוין הערב עם שתי שלשות, מכבי 12-4. גם סמית יודע לעשות את זה, אבל הוא מפתיע. פארקר רץ על הכדור החוזר. פארקר נכנס פנימה. מדהים. ומאבד את הכדור. אנטוני פארקר, שני בדירוג היורוליג, דירוג האיכות. 5 פעמים העונה הוא היה MVP בסיומו של מחזור משחקים. קוניפן, מספר 4. מוטולה. כן רוצה את מיליץ', אבל מקבל את ארצ'יבולד, וארצ'יבולד מחפש את הכדור. חטיפה יוצאת מן הכלל, שרס עם התלהבות גדולה. פסבול! פסטון עם 6 נקודות ועם פתיחה אדירה. 25 נקודות היו לו במשחק הקודם. 75% מתחום 2 הנקודות. ובינתיים זה הולך בכיוון הזה. שרס עם פתיחה נפלאה, עירות הכדור האחרון היה שלו, הוא יוצא לסמית, הוא עוזר בהגנה, וזה מה שמכבי תל אביב צריכה ממנו, קצת יותר השקעה גם בטווח הזה, ובצד השני הוא לוקח יותר את המושכות עליו, כי פארקר עוד לא נכנס למשחק. הדרה של בסטון על ארצ'יבולד. ארצ'יבולד אגב הוא המוביל בשלב הטופ 16 בביצוע עבירות. הוא סיים, אגב, מתוך 17 משחקים ביורוליג, שהוא סוכן 8 מהם, הוא סיים ב5 עבירות. עכשיו, הוא על הקו, הפעם הראשונה הערב. הכדור הזה הולך החוצה. פזרו 5, מכבי 14. פארקר. שרס. עושה קצת כאב ראש לפן. ובסופו של דבר עולה. שרס היום הגיע לעבודה. יש כאן כאלה בקהל שעוד לא התיישבו, ולשרס יש כאן 8 נקודות. כן, ושרס מנצל, גם יש לו יתרון גובה לסקוני פן, אמנם הוא לא לוקח אותו למטה ומשחק עם הגב לסל, אבל לפעמים לא צריך את זה. יש לו יתרון של כמעט ראש על סקוני פן, סקוני פן 1.78 מטר. הנה פה מובילים את צ'רלס סמית שמאלה, ובאה עזרה של בסטון, קודם כל הייתה עבירה של פארקר, ומנסים להביא את ארצ'יבולד, אבל בינתיים שרס מסתדר לבד. אבל אני לא אוהב את זה שלפעמים שרס לוקח יותר מדי על עצמו. צריך לזכור שהוא רכז, צריך להכניס את השחקנים האחרים למשחק, כי באיזשהו שלב האיטלקים התבייתו עליו. שרס אגב עושה את זה מצוין בטופ 16, הוא המוביל בשלב הזה באסיסטים, והוא נותן בשלב הזה הרבה יותר אסיסטים מאשר בשלב הראשון של היורוליג. ארצ'יבולד בינתיים יש לו חיים קשים מאוד מתחת לסל, וזה נגמר בהתקפה נוספת של מכבי, והנה אסיסט של שרס לבויצ'יץ', כמו שביקשת. נכון. הגנה נפלאה של וויצ'יץ' בצד אחד של המגרש. נתן הרבה פיזיות על ארצ'יבולד, ופיני גרשון בהחלט יכול להיות מרוצה ממה שהוא רואה עד עכשיו. 18-5, זוהי התוצאה. סקוני פן. מיליץ' מחליט שלא לקחת את הזריקה, אלא להיכנס פנימה, ועושה את הנקודות. מיליץ' עם 4. מיליץ' עם 4 ועם 2 חדירות. מכבי תל אביב צריכה לא לתת לו דונם, אלא 2 דונם לפעמים, כדי שיתפתה ויקח את הזריקה מבחוץ, כי בחדירות שלו הוא עושה הרבה נזק, ראינו את זה ברבע השלישי בפזרו. שרס, היום המשחק ה-90 של שרס ביורוליג. בדרך כלל התרגיל הזה, המסירה של וויצ'יץ' של פסטון, זה עובד, אבל... במקרה הזה,
זה יצא החוצה. פרוסיני ומלה ונטורה נכנסים אצל האדומים במקום מיליץ' וארג'יבול שיורדים לתפוס אוויר. מכבי 18-7, והכדור של סקבוליני. סקוניפה, מוטולה, מלה ונטורה. מוטולה נסה להיכנס על פסטון, לא מצליח לעשות הנקודות, והכדור הזה יישאר בידיים של האדומים. לבנטורה סקוניפן הזריף והמהיר מוציא את הכדור, אבל פרוסיני לא מצליח לעשות את הנקודות. בורשטיין, שרס, עוד שלושה של שרס. האם זה אחד מאותם ערבים משוגעים של שרונס יאסי קוויציוס? שלוש שלושות משלושה ניסיונות ו-11 נקודות. סמית שוב מכתיר, 0-3 מהשדה לסמית. בינתיים בפתיחת המשחק הזה פארקר, שוב צעדים של פארקר שלא נכנס למשחק, עיבוד שני שלו. פיני מהיר לספרדי, לא היה צעדים. פארקר אבל היה צריך ללכת עד הסל ואז להביא אליו מגן ולהוריד לבסטון. בסטון בדרך כלל יודע לחתוך, ללכת עד הסל. בינתיים התוכנית של קרספי לא הולכת טוב, הוא מביא שני שחקנים בעזרה על וויצ'יץ', וויצ'יץ' ממהר להוציא לשארה שמעניש אותו בשלושות. צ'רלי סמית עוד עיבוד כדור, החמישי של פזרו. בורשטיין, וויצ'יץ' רוצה את פסטון, מקבל אותו, פסטון עולה ועושה את הנקודות, לא, הכדור יוצא החוצה. 21-7 מכבי, סקוניפן עם ההתקפה, לסקבוליני פזר. מוטולה הגבוה רוצה את הכדור, הוא מרים את היד, אבל זה הולך לסמית. איזה גג של פסטון. איזה גג של פסטון. עוד אחד של שרס. וואו, תשמור משהו לפיינל פור. איטלקית קוראים לזה אינקרדיבילה, לא מה ש... פנטסטיקו אינקרדיבילה. גם קרספי לא מבין מה השחקנים שלו עושים. הולכים מביאים שני שחקנים על וויצ'יץ', אבל איפה הרוטציה בהגנה? למה אף אחד לא קופץ על שרס? מה, הם לא השתכנעו שהוא מסוגל לקלוע? ועכשיו החסימה של וויצ'יץ', איזה הגנה מדהימה של מכבי. בורשטיין עולה, בורשטיין עושה את הנקודות. 26-7, כאשר אנחנו נכנסים עכשיו לדקה האחרונה של הרבע הזה. מכבי סופגת רק 7 ומקפיצה את האוהדים שלה עם 26 נקודות מדהימות. גם פן לא עושה את הנקודות האלה, אבל לוקח את הריבאונד. סמית, הפעם הראשונה הערב, אחרי 5 ניסיונות לא טובים, יש לפזרו שלושה. עוד 22, יש נקודות. הרכב. על בסטון. בסטון עושה את מה שהאיטלקים אוהבים לעשות, לתקוף בריבאונד התקפה, ללכת. אמנם הוא הראה קצת עייפות לפני דקה, בגלל זה פיני מתכוון להכניס את דיון תומאס גם למהלך האחרון בהגנה, לשמור שאנטוני פארקר לא יבצע את העבירה השנייה. אז דרק שרפ ייכנס. בסטון עם 6 נקודות, הולך בפעם הראשונה הערב אל הקו. פיני ביקש שקט כשמכבי זורקים מהקו, אז זה באמת שקט. פסטון בטופ 16, ירידה קלה בנקודות, בכדורים החוזרים ובאחוזים מהשדה ומהעונשין, אבל ירידה קלה בלבד.
הזריקה הראשונה שלו בפלייאוף, הוא מחטיא. מוטולה הולך עם זריקה רעה מאוד, פרוסיני מחטיא, באסטון נותן מכה על הכדור, והשעון נגמר. 26-10. אני מניח שזה ייפסק מבחינתו של קרספי. אחת משבע מתחום שלוש הנקודות לפזרו. שלוש מ-11, שזה 27% מתחום השתיים. מכבי 70% מהשתיים, 80% מהשלוש. 26 מכבי, 10 פזרו. רבע שני, וסמית מחטיא שוב, אבל נלחם על הריבאונד. ויש שם עבירה של בורשטיין. אנטוני פארקר לא נמצא על המגרש, אמנם הוא לא קלה נקודה, אבל הוא לקח שלושה כדורים חוזרים. עכשיו יכולה להיות קצת בעיה למכבי תל אביב, כי גם דרג וגם שרס לא קופצים. מבחינת מכבי תל אביב, מההתחלה היא מראה אזורית, ולא שומרת את האזורית לחלקים בהמשך, וזה אחת הסיבות שפזרו לא מסתדרת. על אבנטורה, ניסה של מוטולה. רוצ'י שוקח את הריבאונד, שרס. תומאס. תומאס מעבד את הכדור, אבל מצליח להשתלט עליו, לתת אותו לשארק, יש עוד שתי שניות. ושארק סוחט את העבירה הזאת כאשר נקרא שנייה וחצי על הבאזר. זה מהלך מליגת הנמוכים ראינו עכשיו, מורידים את דרק שרפ למטה, אני חושב אולי זה פעם ראשונה, אולי יש לו יתרון גובה לשחקן, ואיכשהו מכבי יוציאה מזה מים מסלע די קשה, דרק ילך לזרוק. כאשר מכבי פגשה ארבע פעמים את סקבוליני בסופרוליג, דרק שרפ הוא הייתה יד טובה, 12.5 נקודות בממוצע בארבעת המשחקים האלה. הוא עושה עכשיו את הנקודה הראשונה שלו. שבעת המשחקים האחרונים ביורוליג, שר פחתי את כל ששת הניסיונות שלו מתחום שתי הנקודות, ועשה רק 20% מתחום שלוש הנקודות. אני צריכה אותו עם מספרים קצת יותר בלחת הפינאלי. אנחנו רוצים שוב להזכיר לכם, שחקן מצטיין, מספר הטלפון. הנה הוא בא, ואתם מחייגים החל מסוף הרבע השלישי. על הקו ילך ספוני פן, שהוביל אגב בעונה שעברה את ציבונה לשלב הטופ 16, אבל לא השתתף בשלב הזה בגלל פציעה. היום הוביל את סקבוליני פזרו מהטופ 16 אל הפלייאוף. מקווה מאוד לעוד שלב אחד, הפיינל פור. אגב, בעוד שחקני מכבי מנוסים כבר בעניין הפיינל פור, חלקם אפילו שלוש וארבע פעמים, בסקבוליני פזרו יש רק שני שחקנים שעברו את החוויה הזאת. קצת שני שרס, ככה, בלי להפריע לנו, עושה עוד שתי נקודות ומגיע ל-16. אין סל? אין סל. ספוני פן עושה דברים נכונים עכשיו, הוא חודר, הוא אפילו ששני שחקנים של מכבי תל אביב מתקיפים, שרס צועק על תומאס, כי תומאס יצא קצת באיחור. ההוראה במכבי תל אביב הייתה חילוף די תוקפני של עזרה של הגבוה כדי לעכב את ספוני פן כדי שלא יחדור. 1.78 מטר, זה כל מה שיש לספוני פן על האור שלו. ומוטולה עושה את הנקודות. וויצ'יץ', בורשטיין, אז מצוין, מוציא לוויצ'יץ', יש לו רוצה בחזרה, שרס בא לנהל את העניינים, עוד 10 שניות על ההתקפה הזאת. שרס מקבל, שור! מכבי מתחום 3 הנקודות, 5 מ-6. סמית. עבירה של פרוסיני. עבודת הגנה טובה של טל בורשטיין.
הוא מכריח את צ'רלס סמית להוריד כדור על הרצפה, לחדור, לקחת צריקה מחצי מרחק, לא לתת לו את השלשות שהוא כל כך אוהב מבחוץ. צ'רלס פעם המסירה לא מגיעה, עסקו מקום למהר, זו העברה של שעה. ארבעה פיינל פור מאחוריו של דרק שרפ, הוא רוצה, הוא כל כך רוצה את החמישי. שרס יורד לנוח, 16 נקודות, 4 מ-4 מתחום השלוש, 3 אסיסטים. פארקר אומר תודה רבה ולוקח לו את הכדור, מכבי ב-33-14. סמית, הקבוצה הזאת. יסל, תודה נברה, לא. כן, יסל. הנה רמוס כבר מזהיר את פיני, תירגע, אתה תקבל טכני בפעם הבאה. אם תאמין לי, אפילו לא באים, אני לא בטוח שגם ב-NBA לא שורקים על זה, קודם כל עבירה, אין פה עבירה וסל. העבירה הייתה, לא רק שהיא רחוק מהסל, היא הייתה למטה, הרבה לפני שסמית הרים את הכדור לתוך הסל. צ'רלי סמית, מלך הסלים של הליגה הרגילה, עם 22 נקודות למשחק, 22.4 נקודות למשחק, ירד ל-16.6 בטופ 16, הוא ירד גם באחוזים ל-2, ל-3, מהקו, הוא ירד גם בכדורים החוזרים, באסיסטים ובחטיפות, ועלה בעיבודי הכדור. זה צ'רלי סמית, מאז הפציעה שלו בעצם. כן, אבל הוא סקורר אדיר, הוא שחקן NBA לגיטימי, ואתה ראית את זה שהוא יכול לקלוע מכל טווח, שחקן פשוט נהדר. אין לו את התנועות של פארקר, אבל יש לו איכויות שבגללם הוא שיחק איזה 150 משחקים ב-NBA להבדיל מפארקר. רוסיני שלא שיחק בפזרו עם שתי הנקודות הראשונות שלו הערב כאן בהיכל. תומאס. האיטלקים מבצעים חילוף כל פעם שפארקר מקבל חסימה, זה מה שהם עשו במשחק הקודם. פארקר מזהה, לא מחפש עכשיו בכוח, הפעיל יפה מאוד את תומאס ביתרון גובה שלו. תומאס רוצה זריקות, הספרדי הפעם לא נותן זריקות, שולח את מכבי לכדור מתחת הסל. אורשטיין יחזיר את הכדור הזה. תומאס שתי מזהה את המסדרון, נכנס פנימה, פוצ'יק נוגע בכדור, נלחם עליו, מוציא אותו, פארקר לוקח אותו. פוצ'יק מכניס מצוין לתומאס, ותומאס שוב סוחט עבירה, הפעם מספוניקה. מה, התקפה פשוט מדהימה של מכבי תל אביב, התקפה, אתה רואה את מכונת ההתקפה של מכבי תל אביב, כמה היא יעילה, כמה חכמה. וויצ'יץ' ביקש את הכדור, כי היה לו יתרון גובל סמית, והוא קיבל את הכדור, חפר, בא עזרה, תומאס חדר, תענוג לעיניים מה שמכבי תל אביב מראה לנו הערב, ובכלל כמעט רוב העונה מבחינת ההתקפה שלה. תומאס לא שיחק עם מכבי בפזרו, משחק שהיה כאן קנה 6 נקודות. הערב הוא מגיע כבר ל-4. מכבי, אחד גדול מפזרו, 18 נקודות. מעלה ונטורה. סקוני פן יוצא כדי לקחת ושאפ נצמד אליו, כמו ששאפ יודע להיצמד. באסטון. אחד האפקטים שהשתפרו השנה זה אפקט החסימות במכבי. בסטון קופץ לפעמים יותר מדי, אבל פשוט נהדר. העזרה שלו בהגנה, יכול לקפוץ, לשמור על שחקן נמוך, על שחקן גבוה. והנה עכשיו הוא מכריח את מאלה ונטורה לזריקה קשה. מכבי טסה.
שטיין. שם. פארקר בפינה רוצה את הכדור. מיליץ' בא אליו. פארקר עושה את הסיבוב ועולה. ועושה את הנקודות. הסל הזה עושה עבור פארקר היסטוריה. עם הסל הזה פארקר משווה את מספר הנקודות שלו לזה שקלה טל ברודי במדי מכבי תל אביב, ועולה למקום השמיני ברשימת הקלעים בכל הזמנים. מיליץ' בינתיים עושה צעדים, רושם עיבוד כדור שמיני לפזרו. מכבי ב-20 הפרש. רק הגנה פשוט מצוין של מכבי תל אביב. בסטון מחכה, הנה האפקט של החסימה. מיליץ' פעם, פעמיים, מזיז רגליים, והפעם הסלובקי תפס אותו. איזה יופי של כדור, תומאס! בסטון. למד משהו מבויצ'יץ' שתומאס, המסירה הזאת על הרצפה, תענוג. סמף. איזה מין עלייה לסע הזאת של ארצ'יבולד. זה בליגה הסקוטית בכדורגל אין כניסות כאלה. עכשיו שוב שרף אחרי הליבוד הכדור הזה. רניקו. מוטולה. מיליץ'. יש עוד 3 שניות. דרי סקונדי. רגצי. בסטון רושם את השנייה שלו. הגנה יוצאת מן הכלל של מכבי שפשוט מביאה את סמית לפינה, סמית חדר, הצליח לעבור קצת את תומאס, בסטון ברח מהעבירה וסמית נמרח עליו, איכשהו בלוסביץ' הוציא מזה עבירה בשביל סמית. פזר לוקחת עוד פסק זמן, גם אנחנו ומיד חוזרים. צ'לסי על... שבוע הבא גם יהיה לנו עוד משחק מהפלייאוף של ליגת העל בכדורסל. אבל בינתיים, אנחנו 4:03 לסיום הרבע השני, מכבי 41, פזרו 19. שמע, מכבי אפילו לא נותנת לפזרו את האשליה כמו שהיא נתנה לאולקר וציבונה באיזה מחצית שקולה. מההתחלה היא דורסת, טורפת, הולכת חזק. קבל מפזרו 19 נקודות ב-15 דקות. אין ציון, אין תעודת עובר למשחק ההגנה של מכבי דרך כמו הנתון הזה. גילי, אנחנו איתך. כן, אז מטבע הדברים, פיני גרשון מדבר בעיקר על התקפה, הוא רוצה ששרס ייכנס פנימה עד הסל, ושאר השחקנים יפתחו לצדדים, כך שהוא יוכל למסור או לפארקר, או לבורשן, או לשרפ לשלשה. נדב? קרספי התחיל את פסק הזמן רגוע, אבל מיליץ' החליט שהוא קם לפני הזמן, ואז הוא חטף כבר את התווים, אמר לו, תשב, עוד לא סיימתי את הדדרוך. הוא מבקש לשים יותר טוב לסימונים בהתקפה, לסימונים של תרגילים, הוא ראה הרבה התקפות ששחקנים הולכים לבד ולא מסתכלים, הוא רוצה יותר לחץ על הכדור, ומבקש בלי סוויץ'ים בהגנה. ואיך הדברים האלה יעבדו במבחן המציאות, בינתיים עיבוד הכדור הזה של שרס, מיליץ'. אם הקונסטרוקציות בבניין הזה ירעדו, זה בגלל העצבים האלה שמיליץ' עושה לאוהדים של מכבי. מה, מיליץ' יודע להטביע, הוא לקח פעם אליפות הטבעות בסלובניה כשהוא רכף מעל מכונית, לא 4-4, אבל בכל זאת. לא מכיר הרבה שחקנים שיכולים לעשות את זה. תל אביב, אבל 9 אסיסטים במשחק, רק 2 של פזרו. פארקר עם הנקודה השלישית שלו. ביחד היחס האסיסטים בין שני הקבוצות לא מפתיע. פזרו היא הקבוצה הגרועה ביותר ביורוליג. מבחינת אסיסטים, מכבי הטובה ביותר. ראינו 2:23, סמית עם הכדור לפזרו. מוטולה, הולך ל3 ומחטיא. עבירה של הבחור הסקוטי הזה.
שם כרטיס חנייה ליד המזכירות, מחליף, בא, והשופטים אומרים לו, הלו, תחזור לקו שלך. לפעמים השופטים מחייכים, אלפיני. אז הוא מחטיא שתי הזריקות מהקו הראשונות שלו, והוא רושם שלישית רצופה. יש שחקנים שהם הולכים לקו, הם סובלים. ארצ'יבולד מצד אחד, בסטון מצד השני. נושא תפילת תודה קטנה מייסר פסטון על כך שהכדור הזה נכנס סוף סוף. גור שלף על הפרקט. מכבי עוברת עכשיו להרכב נמוך יותר, כי היא מנצלת את זה שמוטולה לא משחק בפנים, היא שומרת אזורית. פארקר יצטרך לעזור עכשיו, עד עכשיו הוא עוזר נפלא בריבאון, יצטרך לעזור יותר, בעיקר בצד של גור. שנייה של פרק שער. הנחת היד הזאת, יש שופטים שמרשים, אבל בדרך כלל זה דברים שאסור לעשות, זה השופטים לפעמים מעלים עם מים. מרקו מיליץ, שחקן של 65% מהקו, בלבד. שרס מכניס לבויצ'יץ' מצוין לגור. אוח, בויצ'יץ' עם האסיסטים שלו, תענוג לעיניים. רביעי של בויצ'יץ' הערב. סמיף, מיליץ' עברה של גור. עזר לשם, עברה נגד גור. גור שלף צבר נתונים לא רעים במשחק האחרון נגד סיינה. בסיינה 8 נקודות, 5 כדורים חוזרים. כדור קצת קורח לפארקר, אבל בכל זאת נופל לידיים שלו. הוא ניגש להשלים את המלאכה ועושה את זה בצורה. חיפ לעצמו גם ריבון על תקופה. רניקו. סמית. תודה רבה, אומר וויצ'יץ'. מכבי להתקפה נוספת עם פארקר, שרס נכנס ממנה ורוצה את דרך, הולך לשלוש! וואו! החבר'ה במזנון למטה עכשיו מחממים את הבייגלה לקראת ההפסקה, מכבי כבר ב-50 נקודות. מה, זה כבר באמת מתחיל להיראות כמו האזור ה-50 הפרש, למרות שמכבי תל אביב לא תרצה להשפיל את פזרו כדי לקבל נקמה בצד שני ביום חמישי, אבל חשוב מאוד מבחינת מכבי תל אביב שדרך שער חוזר לכושר קליעה. הוא היה בתקופה איומה מאוד שגם שלשות לבד הוא לא הצליח, ואולי הערב הוא חוזר. 8 נקודות בינתיים לדרך שער עם 2-2 מחוץ הקשר. מכבי ב-50-27. רניקו. רס על הכדור החוזר, עבירה של גור שלו. בורשטיין יחזור, במקום דרק שרף, שמקבל את התשואות. האוהדים של מכבי מאוד אוהבים אותו, השחקן הוותיק ביותר של מכבי ביורוליג. ומאוד שמחים לגלות סימנים של חזרה. עם תומאס רס, גם הוא שחקן של 65% מהקו, אבל בדרך כלל אחרי שהוא עושה ככה עם הכתפיים הוא קולע.
פרס מעלה ל-11 בסך הכל את סך הנקודות שלו מול מכבי העונה. הסיכום בשני המשחקים הקודמים ומה שבינתיים רץ מהמשחק הערב. אורשטיין. פרס מחכה לבד. פארקר. גור נלחם על הכדור, חוזר גם בורשטיין. הכדור יהיה של האיטלקים. האחרונה של המחצית הראשונה. עברת תוקף של מיליץ'. מרקו מיליץ' פשוט אוחז בשרס, מסימה בשרס, כרגיל מוסיף קצת קורות של קאמרי והבימה. האוהדים של מכבי חוגגים פה. זה יכול מאוד להיות המשחק הביתי האחרון של מכבי בעונה הזו ביורוליג. פארקר סוחט את העבירה ממוטולה. פעם מוטולה נקרא האימה של מכבי שהיה שחקן טאו. הוא קלע פעם 31 נקודות ב-80% מהשדה נגד מכבי, זה היה לפני שנתיים. אבל בחמשת המשחקים האחרונים שלו בעונה שעברה והעונה נגד מכבי הוא דייק ב-20% בלבד מתחום שתי הנקודות, אז אפשר לומר שמוטולה כבר לא איום כל כך גדול. פארקר מגיע ל-6 נקודות, יש לו גם 4 כדורים חוזרים, 2 אסיסטים. מי אמר שפארקר לא הגיע למשחק? הגיע. 30 שניות לסוף המחצית. סמית. רס. מעבד את הכדור. פזרו עם 11 עיבודים. מכבי תל אביב יוצאת לתרגיל אחרון. אני מניח שבסופו של דבר המטרה תהיה או בין שניים עם שרס או לתת את הכדור לפארקר לאחד על אחד. מכבי רוצה את הנקודות מההתקפה האחרונה. פארקר עולה כדי לעשות אותם, אבל יכול להיות מאוד שהנקודות יהיו של סקבוליני. השעון נגמר הרבה לפני שסמית עולה חזק מאוד בהגנה, גם בויג'יץ' עם הגנה טובה. מכבי רצה, קלעה סלים קלים במתפרצות, הוציא את האוויר מהמפרסים. חדירות של שרס, של שרפ, הפעילו את הגבוהים. ניקולה בויג'יץ' עם משחק כל כך חכם שלו בהתקפה, אבל זה כרגיל ההפעלה שלו. הנה כולם באים, קופצים עליו שני שחקנים, ישר מוציא כדור לשחקן פנוי. זה ניקולה בויג'יץ' עם 4 אסיסטים, שכל אסיסט כזה זה שלשה, זה כל אסיסט שווה 3 נקודות, 12 נקודות תוסיף ל-2 שבסך הכל הוא קלה, אבל משחק נהדר שלו. טוב. תחילת המשחק, מכבי תל אביב תוריד את הרגל מהגז, אבל זה לא מה שמתוכנן לנו במחצית השנייה. בחדר ההלבשה במכבי תל אביב ביקשו להמשיך ולרוץ וללחוץ, ודיברו בעיקר על ריבונד, ההתקפה שצריך לשפר, בעצם הפרמטר היחיד שצריך לשפר. תזכורת, כאשר הרבע השלישי, הרבע הזה שמשוחק עכשיו מסתיים, אתם מתקשרים למספר הטלפון שיופיע מעל המסך ובוחרים את השחקן המצטיין, 052-999-1515. בורשטיין מכניס את הכדור לפסטון. פסטון עולה, לא עושה את הנקודות. פסטון סיים את המחצית הראשונה עם 9 נקודות. קוניפן, עבירה של שרס. שרס רוצה מאוד תואר יורוליג שלישי ברציפות, כמו שעשה קוקוץ' בתחילת שנות ה-90. שרס, להזכיר לכם, עשה את זה לפני גבי. בטח לגבי הביתה כמו גבי העולם. כן, כן. לצמיתות קוראים לזה. שרס עשה את זה לפני שנתיים ברצלונה. שנה עם מכבי והוא רוצה עוד אחד עם הצהובים, בורשטיין. שרס. בויץ'.
ליפשיץ' לשלוש. לא, זאת לא הייתה זריקה, הוא רוצה את פסטון, קיפל את פסטון, פסטון שוב מחליט. כן. בורשטיין. פארקר. קורא היטב את המסירה הזאת של פסטון. בורשטיין עושה עבירה על סקוני פן. כמעט שתי דקות של משחק ברבע השלישי, עדיין אין לנו נקודה. ופיני כרגלו על כל איבוד כדור מעניש בדרך כלל את השחקנים, והוא מוציא עכשיו את פסטון. פזרו יכולה לחזור אם היה לשחקן שמשחק טוב עם הגב לסל. ארצ'יבולד מצד נראה במשחקים האחרונים. מוטולה משחק יותר מדי בחוץ, אבל גם אתה צריך לנתב את זה, אולי לחדור קצת פנימה כמו שסמית עושה עכשיו, זה פעולה נכונה, אבל אתה יודע, לא ההפצצות האלה משלוש של מוטולה. קאבי קצת לא מפוקסת בתחילת הרבע הזה, הזריקות האלה של בסטון. עכשיו שרס מנסה להריץ את תומאס, תומאס הוא לא יודע שהוא שחקן יותר לתפה עומדת. מוטולה, סקוני פן. ארצ'יבול קבל את הסתירה מבויצ'יץ' ורן קבוצתית שלישית למכבי הרבע הזה. ארצ'יבול פן סקוניפן הגיע לכאן, להיכל עם הכוכב האדום וניצח כאן עם 33 נקודות ו-5 שלשות. שבא עוד סופט עבירה שלישית של בויצ'יץ'. קבוצתית של מכבי, ואתה יודע מה, חזרה של פזרו למשחק וצמצום הפער באמת יכול לתת להם ביטחון, ביטחון גדול לקראת הגומלין בשלומו ביום חמישי. כן, זה סדרה, ולפעמים המשחק הבא מתחיל איך כפי שנגמר המשחק הקודם. לפני אי אפשר לשכוח את הסדרה המדהימה עם פאף בולוניה, שפאף התחילו והובילו פה 20 הפרש, אבל מכבי חזרה, אמנם פאף ניצחה בסוף, אבל מכבי הרגישה שהיא יכולה לנצח את הסוללת הכוכבים ההיא, והיא באמת עשתה את זה במשחק השני בבולוניה. פזרו פותחת את הרבע הזה ב-4-0, וזה יפה. מכבי צריכה להתחיל לקלוע. בינתיים תומאס מסתפק במסירה לבויצ'יץ'. בויצ'יץ' ועוד החטאה. אם ספרתי נכון, מאז תחילת הרבע, מכבי זרקה 5 פעמים רצופות לסל ולא פגע. עיבוד כדור מספר 13 של פזרו. פסטון חוזר, וויצ'יץ' יורד לנוח. גם הרבע השלישי של מכבי ופזרו היה מאוד שחון. אתה זוכר שהם פזרו פרצו והובילו כבר 14 הפרש, היה להם מהלך של 18-2. אובר קבוצתיות במכבי, הגבוהים מתמסרים כשהם בעמדות כליה ממש טובות. אבי תל אביב צריך לסל. אגב, בפזרו למכבי היה רבע רביעי מצוין שהיא גמרה אותו 29-22, אבל זה לא הספיק והיא נצחה שם. ב-PPA פלאס. סמית עם עבירה על פארקר. 3 דקות 26 שניות בתוך הרבע הזה, מכבי עדיין בלי נקודה. תומאס לשרס,
תופף לעבר הסל וסוכן עברה ממוטולה. מוטולה, שתי ההופעות האחרונות שלו בהיכל הזה, נראו ככה, הפסד ב-50 הפרש למכבי בתחילת העונה עם פזרו, והפסד 44 הפרש עם סקיפר בגמר, גמר הפיינל פור כאן בסוף העונה שעברה. מהקו, סיבה טובה לשמחה, נביא לא סיבה. נקודות הראשונות של מכבי ברבע השלישי באות מהקו, ניבסטו. ארצ'יבולד, תומס עליו, ארצ'יבולד. זה העמדות שארצ'יבולד צריך לקבל את הכדור, קוראים לזה... לואו פוסט למטה, ושם הוא יכול לבוא עם הגב לסל בתנועה שמאלה. פזרו לא עשתה את זה מספיק, בדקות האחרונות היא מנסה איכשהו לחזור עם זה, מכבי לפעמים לא מביאה את העזרה הזו שם. סקוני פן, ארצ'יבולד. נלחם על הריבאונד ועם פסטון, הנגיעה האחרונה הייתה של פסטון. אני מבטיח לך שאנו מוטולה יבקש פטור מהנסיעה הבאה לנוקיה ביי הוק או ביי קרוק, הוא לא מחובר פה לסלים וגם סוחב איתו אוברדרפט יותר מדי רציני. ועכשיו דווקא קרספי הוציא את ארצ'יבולד, למרות שארצ'יבולד היה בסדר גמור בדקות האחרונות. מוטולה לא הולך פנימה, וכשאתה מכריח אותו לכדרר וללכת לסל, אתה רואה שמה שהוא יודע בעיקר זה רק לקלוע משלוש. הנה סקוני פן מראה מבחינתו יכולות יותר טובות, ומכבי אולי צריכה להזניק למגרש בחזרה את דרק שאר. סקוני פן 7-9 משלוש בניצחון הגדול על ברצלונה. הוא תופס יד, הוא תופס יד, בינתיים יש כאן עברה על פסטון. סקוני פן הערב, זו הייתה השלושה הראשונה שלו משלושה ניסיונות. בכלל, זה היה סל הסדר הראשון של סקוני פן, שתי נקודות הקודמות שלו היו מהקו. גם העברה רביעית של פן עכשיו, גם רביעית קבוצתית. פיני ניצל את זה שהם עברו להרכב נמוך ומכניס את גור כ-4, משחק עם הרכב פחות גבוה, אולי גם כדי לרווח יותר את המשחק הצפוף קצת של מכבי בפנים. גור שלף לבורשטיין. עברה של חניקו. מבחינת רניקו, השחקן פיני לא יכול להתקרב לפארקר ולגרום לו שהוא לא יעבור אותו באחד על אחד. כמו שאתה רואה שפארקר לא בערב כליה טוב, תן לו את המטר, מטר וחצי, תכריח אותו אולי לזרוק מבחוץ. פארקר שוב יורד לנוח לשאר במקומו. רניקו לסקבוליני, 4 דקות 38 שניות לסוף הרבע השלישי. מיליץ' צ'רלי סמית. כדור הזה יהיה של מכבי, עבודה טובה של גור. הגנה, הנה החילוף התוקפני שמנסים לעשות על פארקר שמספסב את מוטולה ושולח אותו להוציא את הכדור החוצה. משחק ביתי 11 של מכבי העונה ביורוליג, בעשרה הקודמים הפסד אחד לז'לגיריס, 9 ניצחונות. זוהי עבירה של פרוסיני. פרוסיני היה שייך לחבורת הקצבים
וקינדר בולוניה שסבבו סביב דנילוביץ' וריגודו. ברגע שקינדר התפרקה הוא הלך לעשות פנסיה נאה בפזרו, וכנראה שאף אחד לא הודיע לו שאולי הגיע הזמן לקלוט הגופייה. שרס על הקו. אתם רואים עכשיו את הקלה המצטיין בכל הזמנים ביורוליג מקו העונשין, 93%. שרס הערב עם שתי הזריקות הראשונות שלו מגיע ל-18 בסך הכל. הקלה המצטיין בינתיים במשחק הזה. סמית מכניס את הכדור מצוין לפרוסיניה. אין סל מסמים מהשופטים. ובאסטון רושם עוד אחת מהגגות שלו. בורשטיין. גור הולך ל3 וזה בפנים. פעם ראשונה העונה שגור שלף זורק משלוש נקודות בדקות המעטות שהוא שיחק, וזה נכנס ונכנס טוב. 5 נקודות לגור. קאבי ב-25 הפרש, רניקו. גור עם עוד עבירה. גור שלף, עבירה שלישית. לטעמי זה סל, הכדור כבר עבר את צי הגובה, אבל השופטים כנראה לא היו בעמדה נכונה כדי לראות את המקרה. לטעמי הכדור עבר את צי הגובה, אתה רואה גם שבאסטון די קרוב לחישוב והזריקה הייתה קצת מרחוק. קאבי הפעם נהנתה מהספק. באסטון לוקח את הריבאונד. לבאסטון יש כבר דאבל דאבל במשחק הזה, זה הריבאונד העשירי שלו, יש לו 11 נקודות. זהו הדאבל דאבל השלישי שלו, העונה של באסטון. סמית, נשלח את הזריקה מחוץ הקשר. שרס, ומהר. לא היה אחד באחד שלא ציפה למסירה לדרק שר בצד אחד, אבל שרס בחר בגור, גור. לא הצליח לגמור את זה בסל. קרס לא אהב את החילוף כי זה עונש על העיבוד כדור הקודם, אבל זה הכלל של פיני, מי שמאבד כדורים סתם הוא... שים לב מי עולה עכשיו על המגרש, מספר 11, הלפרין, לא שיחק אפילו דקה אחת בטופ 16, והנה הוא חוזר לקבל עוד קצת דקות ולתת עוד קצת דקות למכבי ביורוליג השנה. המשחק הכי טוב שלו היה נגד קרוליני כאן, אבל זה היה כבר מזמן בתחילת העונה, מאז הלפרין עבר קצת עליות וירידות. בורשטיין. ריבאונד של רס. מכבי עכשיו עם הלפרין, בורשטיין וגור שלף על המגרש יחד עם שרף ובאסטון. בעצם זה 4 ישראלים. מלה ונטורה. מיליץ'. של מייסיו באסטון, פשוט לבד, הוא שומר בשביל 3 אנשים, משנה זריקות, חוסם, מתופף, קופץ לעוד ריבאונד, מוריד עוד ריבאונד, יכול לסלוח לו מדי פעם על שטויות בהתקפה, אבל משחק הגנה פשוט, שר ההגנה של מכבי הערב. כמו מטוס עכשיו על הפרקט. סלח לו, הקונסטרוקציות פה זזות כשהוא יורק עונשין. לא, אני חושב שהקהל כבר מזמן, כבר לא בדציבלים של קונסטרוקציות, הם הבינו מהרבע הראשון, ש...
שזה סיפור אחר לגמרי. הנה 22 הפרש למכבי על סף סיום הרבע השלישי. מניקו מלאבנטורה בורשטיין עם שש. מיליץ' לא זורק. או, החליט לזרוק. לא יכול להיות. ומגלה שגם הוא יכול לגלוע משלוש נקודות. שרה שיחק איתו ביחד בלובליאנה, אז עכשיו הוא קופץ מהספסל ומחייך ואומר, איפה היית בימים שלי בלובליאנה? תראה, עד הערב מיליץ' זרק עד הערב רק שש פעמים וקלה רק פעם אחת בתחום שלוש הנקודות. הוא מוצא פה מפעל הבייס באחד הספורט, לא סתם. אלפרי. עם הכניסה, מוריד את החדר לתחום הכניס שעושה בנקודות. קודם כל סרן ניצוצות של חזרה כבר במשחק האחרון של מכבי דסיאנה עם שלוש חטיפות, שמונה נקודות, הוא היה 22 דקות על הפרקט. זהו זה, 66-43, וזה אומר שוויון 15 בעצם בסיום הרבע השלישי, וזה אומר שפזרו פשוט לא מצליחה לחזור למשחק. אנחנו עוד מעט עם הרבע הרביעי, כאשר אנחנו רוצים לראות שוב ניסיון של גילי. כן, לא רק שפיני משתף את יותם אלפרין, הוא גם מבקש ממנו, אפילו צועק עליו עכשיו, לך בכוח עד הסל, בלי לפחד, אף אחד כאן לא יכול לעצור אותך. ואם מישהו טעה, מה עם דקות המשחק של יניב גריד? בתחילת המחצית על הספסל הוא תופס באופן מוזר את הכתף, עושה רושם שהוא סובל מאיזושהי פגיעה בכתף, יכול להיות שבגלל זה פיני גרשון לא משתף אותו הערב. אנחנו בתחילת הרבע הרביעי, וזה אומר שאתם עכשיו מתקשרים כדי לבחור את השחקן המצטיין. וזה אומר שאני עכשיו מתקשר לנדב תמיר כדי לשמוע מה קורה סביב הסלחים של קרספי. אז כנראה שסקוני פן לא יהיה השחקן המצטיין, אבל בכל מקרה הוא היה מאוד מאוד עצבני כמה דקות לפני פסק הזמן, התלונן בכל רם על זה שהוא לא נמצא על המגרש. למרות העבירות, המאמן שלו שמע אותו, לא אהב את זה, אמר לו להיות בשקט, אבל לאחר מכן במהלך פסק הזמן איזושהי סולחה והוא נכנס בכל זאת. קרספי אגב, אז כל לכם, הוא לא היה כאן כשסקבוליני קיבלה את ה-50 הפרש. משחק אחד אחרי, התפוסה, הוא החליף את מלילו. פיני גרשון, האיש שאתם רואים, ראיתם בתמונה, הוא האיש מדורג במקום השני מבין מאמני היורוליג בכל הזמנים באחוזי ההצלחה שלו. התחילה את העונה, מי שהקדים את פיני היה מסינה, אבל בעקבות ההצלחה של צסקה, איבקוביץ' עקף גם את מסינה וגם את פיני גרשון, והוא עכשיו המאמן עם האחוזים המצטיינים ביותר, אחוזי ההצלחה הטובים ביותר ביורו. יניב ריון על המגרש, הוונטורה סוחק את העבירה מקומטוס. שני משחקים טובים היו למעלה וונטורה, שני המשחקים האחרונים של פזרו ביורוליג. הוא קלה 27 נקודות בסך הכל בשני המשחקים האלה, שזה שליש מסלח מסך התפוקה שלו ביורוליג, אבל מה לעשות, כאן בהיכל עכשיו, בשתי הזריקות האלה, הוא עולה סוף סוף על לוח הקלעים. פארקר. משחק
משחק אחד פנטסטי היה לקומטוס העונה, וזה היה המפגש עם סקבוליני פזרו כאן בהיכל בתחילת העונה. 17 נקודות, 100% מתחום 2, 2 מ-4 מ-3, 6 כדורים חוזרים, ולא הצליח להגיע קרוב אפילו למספרים האלה מאז. אמרנו שהוא נתן את שלו עם 22 דקות בציינה בשבוע שעבר. הוא עושה את שלו בינתיים גם בדקות המעטות שהוא נמצא על הפרקט הערב. גרין נלחם ולוקח את הריבאון. הדור הזה יישאר של מכבי. שאולי ברצלונה היא תהיה היריבה של מכבי בשלב הזה. בית של צסקה, ברצלונה, ריאל מדריד, אפילו חשבנו שתגיע לכאן, אבל זה בסופו של דבר סקבוליני פזרו, ובפיגור של 23 נקודות. סקבוליני אגב בעונה לא טובה גם בליגה, עם מאזן שלילי של 13 ניצחונות בצד 14 הפסדים במקום השביעי. קומטוס הולך לשלוש, בולע אותם, וגם ילך אל הקו. קומטוס רואה סקבוליני והכל הולך לו. קומטוס נכנס הפעם נכון למשחק, כי הוא משחק 4, הוא לא חייב להתחיל את המשחק בשלשה. הוא משך יפה מקודם את מוטולה, עשה סל עם לוח, נכנס, צבר ביטחון, זה מה שהוא צריך לעשות. ועכשיו אתה צובר את הביטחון, אז גם מה שנקרא שלשות קשות בסוף שעון הם נכנסות, ואפילו מקבל בונוס. מכבי תל אביב הערב עם 66% מתחום 3 נקודות במשחק שבו היא הביסה את פזרו כאן 50 נקודות, גם אז היו לה 61% מחוץ הקשת. ותראו את החטיפה הזאת של דרק שרפ, ועוד עבירה של מוטולה. תסתכל על פי, הוא לא מבין מה קורה, הוא הכניס את ההרכב הזה שיהיה 18, שיגמר 16, אבל ההרכב הזה פתאום בורח לו ל-26, אולי ל-30. ההרכב הזה זה הלפרין, גרין, שרפ, קומטוס ופארקר. גרין יוצא החוצה לקומטוס לעוד שלושה. פארקר מנסה את ההמשך, מגיע לכדור אבל לא אל הטבעת. ושרפ עם העבירה השלישית שלה. הלהקה הצהובה חוגגת כאן בהיכל נוקיה. זה יהיה סיפור אחר לגמרי מוחרתיים ב-BPA פלאס בפזרו. יום חמישי, מכבי משחקת ב-BPA פלאס. 24 שעות אחרי זה להקת קווין מופיעה שם. עם 25 הפרש למכבי, ארצ'יבולד מנסה, קומטוס מפריע, קומטוס לוקח את הריבאונד. פזרו עם 47 נקודות בלבד ב-33 דקות של משחק כאן באחד. אלפרין, כן! יש, אומר פיני, הסל האחרון של אלפרין באירופה היה 3 נגד של גירי. אז זה היה, זה נראה כמו איזושהי הבלחה, וגם ברצלונה היא קבוצה של קצב, כעיקרון קצב משחק איתי, אבל מהטופ 16 אתה רואה הגנה אחרת במכבי תל אביב, אתה רואה גם שחקנים שלא שומרים בדרך כלל, ויוצאים ידי חובה בהגנה, אם זה שרס, אם זה בויצ'יץ', היום עוזרים, חוטפים, שומרים חזק, וזו מכבי אחרת בהגנה. בינתיים צסקה, גם היא עושה הצעד לעבר הפיינל פור שיערך בבית שלה, היא נצחת את אולקר במשחק הראשון, 88-74, זוהי תוצר הסופית משם. קהל האוהדים של מכבי צועקים, הם רוצים את גור שלף, בינתיים זה יותר אקשר שנמצא על הפרקט, מציל להלפרין, אלפרין, הופה! תשמע, פיני מקבל את גור,
פיני מקבל את קומטוס, פיני מקבל עכשיו את אלפרים, ואין זמן יותר טוב מזה. פיני לא שיתף את גרין ואלפרים בסיינה, שהמשחק לא קבע כלום, כי הוא הלך עם ההרכב והוא אמר, זה ההרכב שיקח אותי לצמד המשחקים, אבל פתאום, וזרו נותנת, אז בואו נשתף אותם, והנה הם עולים רעבים מהספסל, אחד נלחם, השני קולע, יופי. שם את הכדור בידיים של קומטוס כדי לשלוח את קומטוס לשבע נקודות. ספוני בן מוטולה, צ'ארליס פיר מנסה לשלוש, הוא קולע רק מהמזכירות, שלשות שוטות ככה מאחורי הקו, זה לא בשבילו. 20% לפזרו מהשלוש, 3-15, כאשר פזרו הפסידה לצ'סקה, קלה 4-29, אבל כשניצחה את ברצלונה היא עשתה 17-28. 26 נקודות יתרון למכבי תל אביב. שרס מכניס לגרין, יש כאן עבירה עוד לפני שגרין עולה לסל, וזהו מלה ונטורה עם השלישי. מכבי עכשיו עם הלפרים, גור, קומטוס, שרס וגרין. שרס עושה צעדים, שרס קלה 16 פעולות במחצית הראשונה, אולי אפילו ברבע הראשון, משהו כזה. כן, אבל אז סיפרו לו, שמע שרס, אם אתה תגיע ל-30, הסטטיסטיקה אומרת שמכבי מפסידה, אתה קולע יותר מדי. אז בוא תירגע, תחלק קצת אסיסטים, בוא תשב קצת בצד, שזה יסתדר לנו לפי המספרים. על אבנטורה. סקוני בן, עוד 4.5 דקות, זה משחק שנגמר מזמן מזמן. ארצ'יבולד רושם עצמו ריבה. הלפרים רושם חטיפה. הוא גם מקבל את העבירה הזו. עבירה של סמית, שלישית שלו. איך אתה רואה את מוטולה עכשיו על הספסל, כל כך שמח. מוטולה שמח, וואלה, תודה שאני לא משחק פה עכשיו יותר. 5-6 דקות, גם צ'ארל סמית לא מבין מאיפה זה נחת עליו היום. יש להם אוברדרפט רציני פה בביקורים שלהם. קרספי חשב אולי לצמצם הפרשים לקראת הגומלין, אבל ההרכב הזה פשוט לא הגיע. לצלוף לשלוש נקודות, כמו שזה מטריד למישהו באזור של פיני. חלודה במחלה, בפציעה, אבל שרס יוצא ומגיע לו בהחלט ה-MVP של היום. הוא גמר את פזרו לבד עם הרבה עזרה של בוג'יץ' ברבע הראשון. שרס עם 18 נקודות, 4 שלשות, 3 אסיסטים, והיציאה של שרס מאפשרת לאסף דפן לקחת עוד כמה דקות. תישאר, תישאר. זוהי השירה של אוהדי מכבי לשרס,
עזוב אותך מברצלונה ומכל הסיפורים האלה. ב-86-57 הרס מעל אבנטורה ב-1993 קבולים מפזרו ניצחה פעם אחת כאן ב... נחל הספורט, הסך הכל שלה הוא ניצחון ושישה הפסדים כולל זה שעוד מעט ייחתם רשמי. אז היה להם שלישייה מדהימה בקו האחורי, איוורד וורקמן שנחת לפנסיה בירושלים, פיט מיירס, קרלטון מיירס, ובכל זאת הם גם גנבו את הניצחון פה בשניות האחרונות עם חטיפה גדולה של מיירס. אבל בסך הכל, רמי, יום חמישי יכול להיות סרט אחר. אתה פזרו זה עיר עם מסורת של כדורסל, חיה, נושמת כדורסל. יש שם אוהדים פנאטים, הם לא ייתנו לקבוצה שם להתבזות בצורה כפי שהיא נראית בנוקיה. הפתעה. אתם בחרתם בשאר השחקנים להתקיים. כמו שאמרת, אמרת אלי, הוא גמר את המשחק הזה בשלב מאוד מאוד מוקדם, במו ידיו. שובים ריבאונד אלפרים דוטן שלף רוק מילי רניקו זורק ושוב קומטוס משהו קרה לגרין לא במשחק עכשיו עכשיו את המשחק ובנושא לי שואל זה טוב, שרו שציינים בין בסדר, זה ימשיך שתי דקות לסיום, האם זה אלה שתי הדקות האחרונות של מכבי תל אביב בהיכל הזה העונה הנוכחית של היורוליג אזכיר לכם, הפסד גם הפסד של נקודה אחת ביום חמישי בפזרו יחזיר את שתי הקבוצות האלה למשחק שלישי מכריע ביום חמישי בשבוע הבא כאן גם אז כדי לדחוק את מכבי מהפיינל פור פזרו, אותה פזרו עם אותם גופיות אדומות שאתם רואים כאן תצטרך לנצח כאן אתה יודע מה? אולי לנצח בהיכל שם אבל פה זה ממש לא נראה לי ופזרו, אבי צריך לזכור הראש שלה הוא גם בליגה האיטלקית יש לה משחק ביום ראשון אמנם מול קבוצת תחתית ג'זי אבל היא פזרו כל הפסד שלה יכול לזרוק אותה מחוץ לשמונה הגדולות ומחוץ לשמונה הגדולות זה אומר שאין סיכוי יורוליג ומבחינתה היא גם כל הזמן צריכה לחשוב לתת מבט לליגה שהיא לא תאבד את הפלייאוף ותשע הפרש, עברה של יניב גרין, דקה
ורבע לסוף המשחק הזה, מכבי תל אביב, קבוצה שרוצה לעשות ריפיט, זכייה שנייה ברציפות. אם היא תעשה את זה, היא תהיה הראשונה מאז פליט עשתה את זה בתחילת שנות ה-90. לשם כך, מכבי צריכה לנצח ביום חמישי בפזרו, ואז יהיה לה את כל הזמן של העולם להתכונן לפיינל פור, 6 במאי, מוסקבה. היריבה בחצי הגמר תהיה פנאתינייקוס או פילזן. כן, הסדרה הזאת תתחיל מחר, כי לא רצו שיהיה שני משחקים באותו יום באיסטנבול, יום חמישי פילזן מול פנאתינייקוס ואולקר צסקה, לכן דחו את הסדרה הזאת ביום. מחר פנאתינייקוס תארח, ביום שישי פילזן סדרה עוברת באיסטנבול. סדרה שיכולה להיות גם מגעילה, רמי. משחקים של 55-55. פזרו מגיעה ל-60 נקודות, זה כבר לא 59 של ברצלונה, היא לא תחזיק פה בסיס, פזרו. דומת הרוס, כדור קצת פוגע אחלו. מניקו. דומת הרוס, הולך את כל הדרך, הלפרים, תליאת ההמשך שלא נכנסת. 20 שניות לסיור. מוטולה. החוץ, עוד הזדמנות למכבי תל אביב, עוד התקפה. ולעוד צהל. דוטן אולי יעשה את זה. וזה יכול להיות סל בסד השני, כאשר מעלה ונטורה אל מיליץ', וזה לא נכנס. והמשחק הזה מסתיים בניצחון גדול של מכבי תל אביב. 28 הפרש, 88-60. אני לא חושב שיש עוד מה לדבר על המשחק הזה, כי אמרנו, יכול להיות סיפור אחר לגמרי ביום חמישי בפזרו. כן, פיני יכול להרגיש מרוצה, והקבוצה שלו באה מוכנה, גמרה את המשחק מוקדם מדי. לי יש אכזבה גדולה מאוד מהמאמן האיטלקי, קראנו לו וודי אלן, לא יודע מה קראנו לו לפני השידור. חשבתי שהוא יבוא מוכן יותר, יביא דברים חדשים, ילמד את המאצ'אפ זון של מכבי, ילמד דברים אחרים, יעצור את הריצה של מכבי. יש לו צ'אנס ביום חמישי, אבל מכבי תל אביב לא תיתן לו גם הנחות ביום חמישי. אנחנו יוצאים לתשדיר קצר וחוזרים לסיכום המשחק הזה כאן.